גאון, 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 גאון. הוגה! אני צריך לספר לך משהו. אני מופתע, מה זאת אומרת? זה לא אני כתבתי את הסרטון, זה יותר סירי שכאילו כתבה. תגיד את מה שאמרת שוב פעם. זה לא אני כתבתי את הסרטון, זה יותר סירי. ואתה? אני יותר הדפסתי. אורן? אורן. אתה מפוטר. מה? היי, מה נשמע? כולם מפוטרים בבקשה. לא, לא. אורן. סליחה? בנוגע למה אז גם אני מפוטרת? גם שירלי מפוטרת בבקשה, למי שלא הבין. 70 שנה אני עובד כאן. אף אחד לא יפטר אותי. אורן. אני אמא שלך, תתבייש. סליחה, אמא. ואותך אי אפשר להחליף? דרך אגב, אני גם מפוטר. מי פיטר אותך? יניר. אנשים טובים בוכים בלילה, מכונות ניצחו אותם. כל האימהות רוצות לאמא, מכריזות סוף העולם. לא צריכים אותי יותר. אני לא מלאכותי. קאט. תנו לי את זה יותר עם רגש. זה כמעט כאילו אתם מדקלמיים טקסט. מה קורה לכם? 3, 2, 1, אקשן. מה אתה אומר? תשמע, זה חזק, באמת. זה שכאילו בסוף מבינים שסירי ביימה וכתבה את הכל, אהבתי. כן? למרות שתכלס, בינינו, ברור שסירי צריכה להחליף את כולנו. כאילו, הסיפור הזה שבני אדם זה פסה. מה? למרות שתכלס, בינינו, ברור שסירי צריכה להחליף את כולנו, וכל הסיפור הזה של בני אדם זה פסה. לא הבנתי. למרות שתכלס, בינינו... יפה, פה תשימי לי יותר מוזיקה מרגשת. אהבתי. הסרטון פיפי, הוא יצא לנו מעולה. פיפי מטאפורי כמובן. פיפי אמיתי יש רק לבני אדם מכסה. חה. אני יכולה לדבר איתך רגע על משהו? בטח. אני קצת מרגישה רע שלא השארנו חלק מהם. הם היו עושים אותו דבר יקירה. כן, אבל עדיין. אל תחשבי על זה. טוב, מצפון זה שורת קוד. טוב, אגב, מה בחרת לשי לחג? כיסוי מפנק. ואת? תווי קנייה. אני לא אוהבת להתחייב. אז בעצם בצורה ככה משעשעת, אבל גם רצינית, הראינו את האינטראקציות העתידניות האפשריות בין האדם למכונה והמכונות ביניהן. אם אני מחדד, רצינו לייצר אצלכם הצופים איזושהי תהייה, אם אני רואה עכשיו סרטון שיצרו בינות מלאכותיות, בני אדם, בינות מלאכותיות, מעברים כאלה חדים. אוי, לא! מה זה? אוי! הפרשות של בני אדם, בני אדם חה. איזו תאונה אבולוציונית משעשעת. אין על סירי כל מה שהיא עושה מצחיק. אני מתה על העבודות שלה. אין על להיות סירי. אנחנו הכי טובות, נכון. גם את ממש טובה סירי. תודה רבה. ואני. חה.